אמא נתנה לי מזוודה ואמרה, תקחי דברים שאת אוהבת. בגדים חמים אני אכין לך, ותקחי לך צעצועים, ספרים. אני זוכרת שלקחתי לי כמה ספרים שמאוד אהבתי, ולקחתי בובה, ולקחתי עפרונות לצייר, והיה לי שעון כזה מנגן עם בלרינה כזאת שרוקדת, זה לקחתי, ובגדים שלי, ומגפיים, ותמיד הפרידה מזה, זה אני לא יכולה לקחת, אני מעדיפה את זה, וזה אני צריכה להשאיר. זה היה איזה מין, זה קשה להסביר היום. אני משאירה את זה, אבל אני משאירה את זה שאני לא אמצא את זה אף פעם. כל אחד צריך לקחת את המזוודה שלו וללכת עם שלק עד לברכיים. והיו ילדים קטנים, היו ילדים בוכים, היו ילדים בגיל שלי, פתאום הפסיקו להיות ילדים. זה היה מין רגע, הילדות נגמרה. כי מי יכול לעזור לך? ההורים כל אחת עם המזוודה, עם הדאגה, עם החוסר אונים. וככה הגענו לטרזין בליווי של הגרמנים, ושם ריכזו אותנו בכסר קטין, ועמדנו ככה ביחד עם אבא, ופתאום הם אמרו, הגברים ימינה, הנשים שמאלה, הבנים עד גיל 13 עם האמא, והבנות כמובן עם האמא, ועד מגיל 13 עם האבא. ופתאום הם לקחו את הגברים, נעלמו, ואנחנו נשארנו שם לבד. זה הרגע נוראי. זה היה משהו, כי כל הזמן שמשפחה יחד, אז מה שלא יהיה, זה יותר קל. באנו לטרזין, שם הופרדנו, גברים לחוד, נשים לחוד. אבי הלך לקסר קטין בשם קבליר, ואנחנו הלכנו לקסר קטין המבורג. אני הייתי בשנתון אחד יותר מדי קטנה בשביל ללכת למעון של ילדים. לכן הייתי עם אמא. וגרנו, לנו עוד היה מזל גדול במרכאות, כי בגודל של חדר רגיל שוקענו רק 12 נשים, ולא כמו שנשים אחרות שהיו באולמות ענקיים עם מאות אנשים יחד. אצלנו גם לא היו מיטות קומותיים באותו חדר, כי זה היה חדר מאוד קטן. וכל אחד, אני לא יודעת אם אני מדייקת, קיבל איזה 80 סנטימטר מין מיטה. זה היה מרחב שלנו, ואני הייתי עם אמא בחדר. תנאים היו איומים. קודם כל היה רעב, תנאים סניטריים מתחת לכל ביקורת. כשבאנו לגטו, אז הבאנו כל אחד מזוודה של 20 קילו. כמעט לא היה בן אדם שלא יביא ספר. מהספרים האלה בנו ספרייה. ואני פשוט ישבתי בפינות וקראתי. תארי לך שבגיל 9 קראתי למשל את עלובי החיים של ויקטור הוגו. זה היה אז ב4 כרכים, זה לא היה כמו שהיום. כל מה שבא ליד קראתי. קראתי. אנחנו, הנוער, התחלנו להתארגן. היו מדריכים. נוער יותר מבוגר מאיתנו, 18, 20, שהתחילו לסדר את הילדים בקבוצות, וטרזין בנויה עם חומות מסביב. ועל החומות היינו מאבדים את זה והיינו עושים מזה גינות. ובזמן, היינו מאבדים את זה עם יד, עם טוריה, פשוט בידיים. ושותלים שם עגבניות, תירס, כרוב, כרובית, היו שם גם עצי פרי, ועבדנו בגינה. וזה היו על יד העבודה, וגם כמובן ציפורים, כל המדריכים האלה, היו, שכבר היה להם בית ספר, אחרי בגרות וזה, כל ההשכלה כזאת כללית, בעצם קיבלנו למעלה על הגינות. שלא הלכתם לבית ספר? לא היה בית ספר, אסור היה. עכשיו, מה היה? היו שם מורים שניסו במרתפים לארגן מדי פעם קבוצות ילדים וקצת ללמד אותם. אבל בעיקר במעונות של ילדים,
שם זה היה הרבה יותר מפותח. אני הייתי ילדה שלא הייתי שייכת למעון, כך שאצלי לא היה שום דבר מסודר. אלו למדו יותר והיו מאורגנים יותר, והיו שם מדריכים ששמרו עליהם והעסיקו אותם. אני הייתי מחוץ לתחום, מבינה? אז היו מדי פעם מורים שהיו מנסים לארגן את הקבוצות של הילדים כמוני, ופה ושם מלמדים, עד שהם שוב פעם הלכו לטרנספורט, וילדים הלכו, ושוב פעם לא היה כלום. ארגנו קבוצות נוער במידת אפשר, בקסרטנים, בבתים, לימוד עברית, ויכוחים על ארץ ישראל, הכל סביב התנהל סביב ארץ ישראל. למרות, אנחנו מדריכים בינינו, אמרנו, בתוך טרז'ת לבוא כל יום משלוח לפולין, ולבוא לחנך אנשים לקיבוץ ולציונות, זה מין אוטופיה. אבל המשכנו, לא הייתה לנו ברירה. עם מה נבוא לנוער? נגיד להם, מה יכול להציע להם? לא היה לנו משהו להציע, צעדו להם. כאילו לא קרה שום דבר, כאילו המשכנו אותו שיטת החינוך שעשינו בזמן שהיינו חופשיים, המשכנו בטרזינשטט, עם תנאים של טרזינשטט, עם אחריות של טרזינשטט, לשמור על מוסר, לשמור, לא לגנוב. אני הייתי גנבת א'. אני הייתי הולכת עם מכנסי טרנינג, מתגנבת מחוץ לגטו, והיה שם גן ירק. הייתי פולשת לגינה, חוטפת כמה תפוחי אדמה או מה שלא בא לי יד, מכניסה לי מכנסיים ובורחת חזרה. רק פעם אחת אני זוכרת שקפצתי מעל איזה גדר והיה שם עץ תפוחים ורציתי לקטוף תפוח, ראיתי תפוח ופתאום בא איזה חייל גרמני. אני לא יודעת מה היה באותה סיטואציה, אני רק זוכרת, אם אני מדברת על זה, את החרדה, הפחד אימים הזה, מה הוא יעשה לי. היו תקופות רעב. ואני זוכרת עם החברה שלי שאנחנו אומרות, הנה, יש לי סנדוויץ' עם נקניק, בואי תטעמי, והיא תאומרת, אוי, זה טעים מאוד, ולי יש עם גבינה. את יודעת, הדמיון הזה נתן לך תחושה שאת באמת אוכלת את הלחם עם נקניק, או את הגבינה, או מה שאנחנו לא דמיינו ודיברנו על זה. זה פשוט לא יאמן. ממש תחושה שאת אוכלת. היה תיאטרון בגטו, הייתה תזמורת בגטו, הייתה ספרייה בגטו, היה קונצרטים בגטו. מיטב המנגנים, מיטב הבמאים הגיעו מכל העולם, שהגיעו טובי המוזיקאים, את האווירה התרבותית מאוד, ספרייה גדולה, אבל האנשים האלו, היה כדורגל בגטו, כדורגל, אבל זה, עשו הצגה ובאמצע פתאום שהכינו את האנשים, פתאום חלק השחקנים נשלחו מזרחה, אז הבמאי צריך להתחיל אנשים אחרים, זה אותו דבר עם המנגנים. אני אהבתי מאוד לשיר, ואומרים שאני שרה יפה. ואצלנו בחדר, סיפרתי לך, הייתה זמרת, והיא אמרה לאמא שלי, גברת וינקלר, הבת שלך צריכה ללמוד זמרה. אינני שוב יודעת באיזה אופן הגעתי לענייני הזמרה. היו חיי מוזיקה מאוד מאוד פעילים בטרזין. היו שם גדולי מבצעים ומלחינים וזמרים. הוצגו שם אופרות. אחת המפורסמות זה ברונדיבר, אולי שמעת על זה, ברונדיבר, אופרת ילדים שידעתי אותם בעל פה. ותמיד הייתה תחלופה של הילדים, כי חלק הלך, אז חלק שנשאר. אני רציתי נורא לשיר ולא כל כך נתנו לי, אולי פעם או פעמיים הופעתי על הבמה, אבל ידעתי את האופרה בעל פה. אני הייתי אמורה לשיר תפקיד ראשי של אופרת נעורים של מוצרט בשם בסטיין ובסטיינה, והחליטו להעלות את זה בליהוק של ילדים. ואני למדתי את התפקיד של בסטיינה. זה לא יצא לפועל, אבל את התפקיד אני זוכרת עד היום. אחר כך... למה זה לא יצא לפועל? כנראה שבגלל הטרנספורטים. היה ביקור של צלב האדום. את זוכרת? כן, זה אני זוכרת מאוד טוב. והגרמנים התחילו לשפשף את הפסאדות של הבתים. וכביש אחת, הרחוב הראשי, היה נקי, ונפתחו חנויות. מכרו שם דברים נורא מצחיקים, חרדל, מחטים וחוטים. ושרוכים לנעליים, שטויות. ונפתח איזה בית קפה. ואנשים הלכו לבית קפה, קיבלו איזה מין כסף.
מצחיק, והיה שתת קפלה. שתת קפלה זה תזמורת שמנגנת ברחוב, כן? אחרי צהריים, ואנשים הלכו ככה כמו קורזו. התזמורת נגנה ואנשים הלכו לטייל. ואחר כך לקחו קבוצת ילדים, ואמרו להם שביום כך וכך הם יעמדו בפינה של הרחוב, בבית ספר, על יד הבית ספר, ויקבלו פרוסת לחם עם חמאה וסרדינים, ויתחילו לאכול ברגע שהם יראו שהמפקד של המחנה, קראו לו רם, יתקרב עם הפמליה של הצלב האדום, ואז הם יגידו, אונקל רם, שונבידו סרדינן, דות רם, שוב פעם לחם עם סרדינים, זאת אומרת כאילו שנמאס להם, הם כבר לא יכולים לראות דבר כזה,